לפעמים זה כיף להיות מוגזמת עם קוקו ענק. שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני כל כך מתרגשת מהסרטון הזה כי אני הולכת להתנסות בפעם הראשונה בספוגית סיליקון. אני בטוחה שראיתם סרטונים שרצים ברשת על הסילי ספונג' של מולי קוסמטיקס, אז אין לי אותה, אבל שלחו לי מביוטי קר את הדיופ לספוגית הזאת. היא נקראת HD Blender Silicon Sponge, ספונג' לגמרי, כאילו אי אפשר לקרוא לזה ספוגית, כי זאת לא ספוגית. אז כן, מונע בזבוז מייקאפ, מתנקה ברגע, you know it, כאילו הגיוני. הרבה אנשים השוו את זה לחתיכת הדבר הזה ששמים בחזיות, כזה להרים ולהגדיל קצת את החזה, אז אפשר שזה יצא, זה עולה 8 שקלים, ו... אני הולכת להתנסות בזה, זה ממש ממש מסקרן אותי. אני לא יודעת מה יצא מהסרטון הזה, אם זה יהיה הצלחה או כישלון, אבל אנחנו ננסה ונראה. צד אחד מועגל, צד אחד שטוח. אני חושבת שהגיוני להשתמש בצד העגול יותר, אבל אנחנו תכף נראה. אני הולכת להשתמש ב-True Match של לוריאל, שזה המייקאפ של האחרונה, אני משתמשת בו. אז אמרתי, הכי טוב שאני אתנסה איתו. וכמובן, אני הולכת להרבב לתוכו את ה-Double Radiance Primer של פלורמר, שהוא נותן לי את הגלו. אתם יודעים שאני לא כזה אוהבת את המייקאפ הזה כמו שהוא. צריך לתת לו גלו בשביל שהוא יעבוד. אז אני הולכת להרבב את זה ו... נשים על הפנים. חלק מהעניין של הספוגית זה שהכמות שתשתמשו במייקאפ תהיה פחותה, חצי. אז חצי, מה יצא לי? אז אני הולכת לשים נגיעה מזה ונקיעה, נגיעה מזה ונגיעה מזה. אז אם אתם מוצאים שני לחיצות ממייקאפ, אז תצטרכו אחת. אני כאן עשיתי לי את הערבוב שלי, אנחנו ניקח מהמייקאפ ונתחיל. This is so weird. אני חושבת שכאילו מרגיש לי שיותר הגיוני למרוח ולא לטפוח. זה ממש מוזר. וואו. אני אגיד לכם גם למה זה מוזר, כי פשוט התחושה הזאת על הפנים הזויה לגמרי. זה חלקלק. אני לא יודעת. אני לא יודעת מה להגיד. ביוטי בלנדר זה לא. כן, שיהיה ברור שאין מה להשוות כאילו לביוטי בלנדר, כי זה, וואו, זה ממש מוזר. בוא ננסה לטפוח, כי זה לא, במריחות זה לא מעניק מראה אחיד בכלל. זאת אומרת, ממש רואים את המריחה, כאילו, ממש רואים. אני קצת מרגישה שאני מרביצה לעצמי, וואלה, הספיק לפנים, אבל מה עם הצוואר? אין שעריות על ה... אין על זה שעריות, אז כאילו, מה אני עושה עם הצוואר? בעיה? אני תמיד אומרת, להוריד שעריות של המייקאפ על הצוואר, אבל אין שעריות. אז צריך להוציא עוד מייקאפ, לא חסכוני. אז סך הכל זה עובד, מה שאני עושה עכשיו זה, אני לוקחת פשוט, לקחתי טישו, וניגבתי. אין ספק שבקטע הזה זה היסטרי, שפשוט לוקחים מגבון, לוקחים טישו, שוטפים בתחת למים, לא משנה, זה נקי. עכשיו אני רוצה לראות איך זה יעבוד עם קונסילר. אני יודעת שזה לא כזה מיועד לעבוד עם קונסילר, אבל בוא ננסה, מאכפת לנו. אני לוקחת את השייפ טייפ קונסילר של טארט, האהוב עליי כרגע. ניתן לו כמובן טיפ טיפונת לשבת, ובינתיים נעבור להצללות. למה לא? בוא ננסה גם את זה. אני אקח את הביבי קרים פאודר בגוון מידיום של פלורמר, ההצללה הרטובה שלי. אנחנו נעשה כזה דבר. כן, בוא נראה אם זה עובד. אוקיי, אז אני מציירת לי פספסון, גם פה. You know it, מתחת ללסת, תמיד. בוא ננסה לטשטש את זה. אני מנגבת על הטישו שלא יהיה לי כמובן את הגוון קונטור מתחת לעיניים, ובוא ננסה לטשטש מתחת לעין. אוי ווי, אוי ווי. כן, הרבה חומר. הרבה חומר! הרבה חומר. אין ספק שבקטע הזה של זה לא גורם לנו לבזבז חומר, אני יכולה לגמרי, כאילו מלכתחילה יכולתי להבין את הקטע, שברור שאם זה לא סופג שום דבר, אז כמובן שאנחנו כאילו מבינים כמה חומר אנחנו מבזבזים, בזה שהמברשות שלנו והספוגיות שלנו בולעות לנו חלק מה... מייקאפ, קונסילר, לא משנה. זה נכון, זה הגיוני, זה ידוע. יש לי כבר מסקנה אחת, זה שאני עייפה. זה מעייף, זה פשוט מעייף. היד שלי פשוט עייפה, כאילו האצבעות שלי הלכו, התעייפתי. עכשיו אני אנסה גם ברונזר נוזלי, זה ה-Skin Sculpting Wand של אופרה בגוון דוסק,
ואני אשים טיפונת נגיעה כזה בקטנה, you know, כזה קטן, וניקח את הספוגית שלנו, ונבין שאנחנו יוצרים כתמים, כן? סוג של... וואו, התעייפתי, התעייפתי, היד שלי עייפה. בואו ננסה אותה גם עם הילייט, כמובן שחייבים להשתמש באחד נוזלי או קרמי, אז אני משתמשת בהוליווד אנד הילייטס, זה הגוון של סמשבוקס, LA לייטס, האהוב עליי, שלא נגעתי בו המון זמן, ואני ממש ממש אוהבת אותו, אז נשים אותו באזורים של עצמות על החיים, וניקח את הספוגית שלנו ונטשטש. בתפיחות כמובן, אני לא הולכת למרוח שום דבר. אני אומרת, אם כבר, אז כבר. בוא ניקח גם סומק קרמי, אז זה ה-Dream Touch Blush של מייבלין 02, אהוב עליי, you know. רק שאני לא ממש יכולה לקחת ככה, או שכן, בוא נוריד קצת על היד. לא, הרעש שזה עושה משהו. בוא נגיד שלפודרה לא הייתי אפילו מנסה להשתמש בה, כי הגיוני שזה לא יעבוד, כי הגיוני, כי שום דבר פה לא נתפס, באמת רק מוצרים קרמיים. אז אני הולכת לסיים את האיפור שלי, ואני חוזרת עם המסקנות שלי, כמובן. אז סיימתי להתאפר, וזה סך הכל מלא מסקרה, ריסים ועודם, וחזרתי עם מסקנות, אני חושבת ש... הדבר ההזוי הזה הוא עובד, זה אשכרה עובד, אבל הדבר העיקרי זה שאני פשוט עייפה. התעייפתי בטירוף, היד שלי פשוט עייפה, וזה לא ביוטי בלנדר, ביוטי בלנדר לא מעייפת אותי. אני חושבת שזה חלק מהעניין של החומר, כי החומר הזה קשיח, וברגע שאנחנו רוצים להחדיר חומרים ולטשטש וממש לטפוח, כי היא עובדת קצת יותר טוב בתפיחות, במיוחד אהבתי אותה להצללות שלי ולהערות. גם לקונסילר היא עבדה ממש ממש טוב, ואפילו להצללות אף, הצללות אף ממש היה לי, לא צילמתי את זה, אבל הצללות אף באמת שהיה לי ממש ממש קל לטשטש, כאילו טיק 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 טיק, וזהו, וזה מטושטש. כיף לעבוד איתה, אבל היא פשוט מעייפת בטירוף, ואני לא חושבת שהייתי רוצה להתאפר, כאילו איפור מלא ולהיות פשוט עייפה אחר כך. היד שלי באמת פשוט גמורה. אני לא יודעת איך זה יהיה לאפר אנשים אחרים איתה, אני הולכת לנסות את זה, נראה איך זה יעבוד. יכול להיות שזה גם סופר יעייף אותי, ואז כאילו אין טעם. אם אני צריכה עכשיו לאפר 5 בנות רצוף וזה קורה מלא, אז אני פשוט אתעייף בטירוף. הקטע שאפשר לנקות אותה פשוט עם מגבון, שזה מה שעשיתי עכשיו, ניקיתי אותה עם מגבון, סופר כיף, שזה באמת סטרילי וקל לנקות את זה, וזה לא שואב לנו חומר, ואנחנו לא מבזבזים יותר מדי חומר. באמת שכל הדברים האלה מדהימים, אבל קצת קשה לעבוד איתה. אני חושבת ששווה לנסות אותה, סך הכל 8 שקלים, כאילו כן הייתי משלבת בין הביוטי בלנדר לבין הספוגית סיליקון. אני חושבת שבשילוב ביחד זה יכול להיות משהו שיעבוד טוב, אבל לעשות את הכל איתה פחות. ספרו לי למטה בתגובות אם יצא לכם לנסות את הדבר הזוי הזה, אני אשמח לשמוע. ואם אהבתם את הסרטון הזה, כמובן עשו לו לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה, או על הפנים שלי כאן לידי. אנחנו ניפגש בסרטון הבא, חברים, תודה רבה שהייתם איתי. ביי!